בוקר טוב, בוקר טוב. ראיתם הירוק הזה שראיתם הוא לזכרה של מכבי חיפה שהודחה מגביע המדינה, אבל היא גם תיבדל לימים ארוכים בליגה, וגם אם לא תיקח אליפות, אז פחות עונה טובה היא השלימה. טוב, אז שוב, בוקר טוב לכם. פורים שמח. בירושלים לדעתי פורים זה רק מחר, אבל אנחנו שמחים כבר היום. כן, גם תלוי איפה בירושלים. אתם בתוך החומות, מחוץ לחומות. על כל פנים, אנחנו כאן איתכם, ואנחנו מלווים אתכם בעוד יום של התפשטות הקורונה, אבל הבשורות הטובות מגיעות מסין, ואם אתם לא מאמינים לסינים, אז מקוריאה הדרומית, שזו דמוקרטיה, בניגוד לסין, ושם מצליחים להשתלט על המחלה. זה לא אומר שיש חיסון, זה לא אומר שלא תהיה תמותה, אבל יש הרבה יותר שליטה והרבה פחות תחלואה. אולי זה מה שיקרה כאן, אם יפיצו את הבדיקות הביתיות שמדברים עליהן כל כך הרבה בהזדמנויות האחרונות. טוב, בואו נראה עיתונים. מה קורה בעיתונים בבוקר הזה? הבוקר הזה מן הסתם הוא בוקר קורונה נוסף, אבל נצפה. ידיעות אחרונות, החלטה דרמטית. כל החוזרים מחול, לבידוד תשליחהו. כן, מספר חולי הקורונה עלה ל-50, צו הבידוד. החל מאמש ב-8, כל ישראלי ששב לארץ יכולה להיכנס לבידוד של 14 ימים. החל מעוד 72 שעות, תחול ההוראה גם על תיירים. שרים ביקרו את ההחלטה, מכה לכלכלה, ראש הממשלה אומר, זו החלטה קשה, אבל בריאות הציבור קודמת לכל. וגם, בלגן במיון, מחלקות ה... טוב, האמת, לא בא לי להכניס אתכם ליותר היסטריה מאשר מה שזה, אז בואו נעבור הלאה. בסדר? כאילו זה נכון, זה התפקיד של התקשורת ושלנו לעורר מודעות, וגם להיות דרמטיים כדי שתצפו בנו, כי זה ממכר ככל שאנחנו דרמטיים. אבל אני אומר לכם, אני fed up. fed up זה גם באנגלית וגם במרוקאית. אמיר פרץ הסביר שקודם כל fed up באנגלית, אתם יודעים, כאילו אני עד כאן. אבל שפדה זה כשאסיר רותח והוא גולש. זה פעם הוא הסביר לי שזה די, משמעות די דומה. על כל פנים, מעריב, בבידוד, בשל המשך התפשטות נגיף הקורונה, הוחלט על בידוד ל-14 ימים. קואליציית מיעוט, למרות הביקורות מבית ומחוץ, בכחול לבן החלו במגעים עם ישראל ביתנו, היום יפגשו עם נציגי המפלגה, אנשי הרשימה המשותפת, בהם בלד, למרות השיחה עם גנץ, האוזר והנדל, עדיין מתנגדים למהלך. רבים שואלים, למה הם עושים את זה? כי זה נראה כרגע כמו התרסקות מובטחת. אז יש לי רק תשובה אחת. ונדמה לי שרביב דרוקר אמר את זה. אין להם ברירה, אין להם מה לעשות. מה, הם ישבו וימתינו שנתניהו יזרוק להם איזה עצם, אחדות, עם רוטט? הם עושים. עושים מהלכים. ולגבי זה שהם כאילו עומדים לשקר או להפר הבטחת בחירות, מה, רק לנתניהו מותר? נראה שכן. כאילו כשכל האחרים משקרים פתאום, אז זה לא בסדר. כן, זה מה שקרה אכיפה בררנית. יאללה, ישראל היום, איום, כל מי שיגיע מחול להיכנס לבידוד של 14 ימים, מדינה בהסגר, דרמה באיטליה, הסגר רוחב לכל המדינה, מכה כלכלית, הבורסות בעולם בצניחה חופשית. מה עוד יש כאן? ממשלת מיעוט, סוער בכחול לבן. לא רק הנדל והאוזר, גם טרופר נגד ממשלה המשותפת, נתניהו, גנץ שולח שליחים לבלד, והנה אז אמרו, ממשלת מיעוט עם המשותפת, די עם השקרים, אנחנו שלושה רמטכ"לים, שתף פעולה עם כל מי שלא... אתם מכירים את זה, בסדר, נו. וסיפוח כבר היה, כן? וממשלת אחדות, כמו שנתניהו רצה, או אמר, לא תהיה אחדות, ועכשיו אולי כן. אתם יודעים, אפשר. יש תיק שלם על כל אחד מהפוליטיקאים, בעיקר על הבכירים שבהם. זה כמו סיפור על אותו בכיר, שישבתי איתו פעם אי שם, ושאלתי אותו, תגיד, למה נתניהו... כאילו הולך לקטע הזה של לאו דווקא לומר דברי אמת, ואז הוא אמר, כי הוא הבין שזה עובד לו. ספורט. אין ספורט היום. יש שביתה. אין ספורט. אז אני רק אספר לכם, כדי שלא תחשבו, בגלל חיבתי העזה למכבי חיפה, שאנחנו לא נדבר, מכבי חיפה הפסידה אתמול, בגביע, 2-1, הודחה על ידי הפועל באר שבע, ויוסי אבוקסיס הראה שהוא יכול לנקום את נקמת ה-4-0 מההפסד בליגה, במקום היותר חשוב כרגע. וזה הגביע, אז 2-1, באר שבע הופכת פיגור לניצחון. כל הכבוד על העניין הזה. טוב, בידיעות אחרונות, דונלד טראמפ, שבדרך כלל נוהג לחבוט בגולף מוכה על ידי השפעת, על ידי הקורונה, הוא קורא לזה שפעת. אגב, הוא לחץ יד לכמה מחוקקים רפובליקנים, ולא בדקו אותו, יצאה הודעה שהוא לא נבדק בכלל. זאת אומרת, לא יצאה הודעה שהוא נבדק והכל בסדר, אלא יצאה הודעה שהוא לא בסכנה בכלל. עכשיו, יש לזה בין 74. אם מישהו יחטוף את המחלה, זה הוא.
אבל בסדר, ככה זה. לפעמים גם הדמוקרטיות הגדולות בעולם הן דיקטטורות כשהן רוצות. טוב, מה עוד פה? פורים שפיל 2020. כן, אז הנה בני גנץ, ואז נביא את ביבי, שיגיד ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. אז הנה, כן. ליברמן ועודה. ובפורים שפיל של ישראל היום, אנחנו רואים את אחמד טיבי מחד וגנץ מאידך, ואתם הבנתם כבר את כל הסיפור, נכון? טוב, בואו נעבור לציוצים. ובציוצים הבוקר אנחנו בעיקר רוצים לדבר על העובדה שאנשים מתיחים את זעמם באפשרות של ממשלת מיעוט, ויש כאלה שמנסים להפיץ את הבשורה. אז הנה למשל, בני גנץ, יושב ראש כחול לבן, בואו נראה. תכף זה יבוא, תכף זה יופיע. על כל פנים, בני גנץ, אז בואו נראה את בני גנץ, בבקשה. הנה, בכחול לבן יכולות להיות מגוון דעות, אבל יש רק עמדה אחת, והחלטה אחת של יושב ראש המפלגה, לא של בכירים ולא של מקורבים. מה זה אומר? זה לא קשור לממשלת מיעוט. זה קשור לכך שבכירים בכחול לבן אמרו לכמה כלי תקשורת, שבעצם האוזר והנדל סיימו את דרכם בתנועה. והם לא ישולבו עוד ברשימה לכנסת. אז גנץ אומר, יש החלטה אחת של יושב ראש המפלגה, לא של בכירים ולא של מקורבים. הלאה, ציוץ הבא. טופז לוק, יועץ הדיגיטל של ראש הממשלה. בני ארדואן גנץ, הוא מסתלבט על העניין הזה. בכחול לבן יכול להיות מגוון דעות, אבל יש רק עמדה אחת והחלטה אחת של יושב ראש המפלגה, לא של בכירים ולא של מקורבים, בני ארדואן גנץ. את זה אמר יועצו של יושב ראש ליכוד, שאומנם יבחר בבחירות דמוקרטיות, אבל אתם יכולים להבין שרוב ההחלטות ישקו שם פה אחד, פיו של נתניהו. כן? אז זה מה שנאמר. והעובדה שאין לנתניהו אף מתנגד, לשום מהלך, ואף אחד בליכוד לא יפיל לעולם ממשלה של נתניהו. מה אומר השר גלעד ארדן? או אומר או מחופש, כי יש לו גם ציוץ עם הבן, שהם מחופשים לגיבורי על, האחד בטמן והאחד ספיידרמן. אבל הנה גלעד ארדן, תמיד ידענו שהאוזר והנדל היו עלי תאנה של כחול לבן כדי להסתיר את היותה מפלגת שמאל. אני מעריך את יועז וצביקה ומקווה שהם יעמדו על עקרונותיהם, כי ממשלת מיעוט כזאת תהיה פיגוע בדמוקרטיה שלנו ותקרא את הציבור. אבל גם אם לא, הבלוף של כחול לבן יסתיים והם יימחקו אחרי הבחירות הבאות, זה בטוח. רק דבר אחד לא הבנתי, ואנשי הליכוד לא מצליחים לשכנע אותי, עם כל היתר אני מסכים, אבל איך פיגוע לדמוקרטיה? איך פיגוע לדמוקרטיה? אם הם מביאים 62 אצבעות, או רוב כלשהו בתוך הכנסת, אין פיגוע לדמוקרטיה. שלא ימכרו לכם שטויות. זו הדמוקרטיה. מרבית הציבור בחר מספר מושבים בכנסת שמתנגד לנתניהו. גם אם זה נראה לכם דפוק. אבל ככה זה. מה לעשות? תתמודדו. ככה הם מתמודדים. אלדד יניב. גנץ ובוגי עומדים מול המראה ואוכלים את הדייסה של בישלו. שיקרו בבחירות והתרחקו מהערבים כאילו מדובר בקורונה, והשתמשו בביטוי המתואב רוב יהודי. התחפשו לימין ותקעו בחזית את האוזר והנדל כדכללים. אם עכשיו גנץ ובוגי לא הלכו עד הסוף, יחטפו מכה גדולה בבחירות רביעיות. אלדד יניב לפעמים מזכיר לי את מה שמכונה ה-Peace Industry. יש הרבה ארגוני שלום שברגע שיש שלום לא תהיה להם פרנסה. אז מה יהיה כאשר נתניהו לא יהיה בשלטון? האם תהיה לאלדד יניב פרנסה רוחנית במובן של לצייץ? כי כאן, הגם שבסוף הוא אמר דברים שאולי נחמד וראוי להקשיב להם, הוא עכשיו יוצא נגד כחול לבן. אז הוא לרוב יוצא נגד נתניהו, הוא יוצא נגד כחול לבן וכולי. קצת בלגן, אבל אם בכל זאת לקחת מעט דברי טעם, בניגוד למה שאומרים בימין, וזה מה שאומר אלדד יניב, אם כחול לבן לא ילכו עד הסוף בשיתוף הפעולה שלהם עם המשותפת, וגם עם ליברמן, למרות שזה אלדד יניב לא יאהב, אז הם באמת יהיו מחוקים. מכיוון שאם אתה הולך על אלטרנטיבה ועל דיכוטומיה, אז עד הסוף, גם אם זה נראה לאנשים מסוימים אנטי-ציוני, אין מה לעשות. אם יש נתניהו שמחסל לך את כל הימין, ואנשי ימין מעדיפים אותו וראינו את זה, גם אם יש כתבי אישום, בטח כשיש את המימד החמישי, למרות שאין שם חשודים מכחול לבן כרגע, אז זה מה שאנשים מעדיפים. ולכן, כל הברירה שלך היא להתבדל. אין מה לעשות, מיתוגית. זה כבר לא פוליטי, זה לא ערכית, זה לא אידיאולוגית. פשוט להתבדל שיווקית. ניצן הורוביץ, כן.
המון אנשים אמרו לנו בבחירות שהם נקראים בין התמיכה בשמאל לבין הכמיהה העזה להעיף את ביבי. הזהרנו אותם שכחול לבן לא סגורים על עצמם, אבל רק לא ביבי גבר על הכל. אחרי זה הדבר היחיד שכחול לבן אמרו. אפילו עשו עלינו קמפיין מביש. הצבעת אורוביץ, קיבלת סמוטריץ'. ומה קרה? הצביעו גנץ, קיבלו הנדל. טוב, הנה ציוץ של נדב שלנו. סך הכל הצלחה של בוגי אלון. אחד ערק, שניים בדרך, מפלגת תלם בשיאה. מה שנקרא, הולכים בתלם. או שלא. טוב, הנה הגברת איבה איזבק. כן, מה היא אומרת הבוקר? אם גנץ רוצה להמשיך בדרכו של נתניהו, הוא בדיוק בכיוון. כבר ראינו לאן מובילה המדיניות של פילוג ודלגיטימציה. זו בדיוק המדיניות שאנחנו פועלים לשנות. בל"ד מייצגת את החברה הערבית, הוא מרכיב מרכזי מהרשימה המשותפת, ועל כך אין לגנץ כל אפשרות להשפיע. אנחנו נדבר בהמשך עם אוסמה סעדי מהרשימה המשותפת, נדבר גם עם זאב אלקין, השר זאב אלקין מהליכוד, וננסה להתעדכן בעמדות השונות. הבוקר לא שהם השתנו, זה כנראה ישמע לכם די אותו דבר. אבל בכל זאת, מה עדיף? שאני אופיע כאן בתחפושת של מרדכי היהודי? לא, זה יהיה הרבה יותר מביך. טוב, מה עם החבר יבגני זרובינסקי? כן, אני אף פעם לא יודע בשביל מי הוא עובד, האם הוא בעד הנגד או נגד הבעד. טוב, מישהו יודע אם כבר יצא שבת? זה לפיד מהשישה בפברואר. מיד בצאת השבת ישוגר מכתב דחוף ליועץ המשפטי בדרישה לפתוח בחקירה כנגד חברי הכנסת הערבים על הסתה ותמיכה בטרור. צריך לעמוד מול הדבר הזה ולהוקיע אותו. אז רובינסקי שואל האם יצא שבת. יצא, אבל כנראה עוד לא יצא 61 לימין. טוב, בועז טופורובסקי. מי שלא מפחד משפעת לא צריך לפחד מקורונה. זה אפרופו ציוץ של עינב גלילי. יש תחושת ריקנות בידיעה שמשבר הקורונה רק בתחילתו, והדבר המטומטם ביותר כבר נאמר. כן, זו תגובה שלה לדבר הזה. מי שלא מפחד משפעת לא צריך לפחד מקורונה. כן. קצת מבאס אמירות מהסוג הזה שנראות בעיקר לא אחראיות לאור מה שקורה. מה עכשיו? ישראל כץ, או, תראו מי נפגש בקריאת המגילה. הערב בקריאת המגילה, במושב כפר אחים, ונהפוך הוא. מה זה נהפוך הוא? זה אומר שישראל כץ צורק לכחול לבן, הוא מסייע להם להקים ממשלת מיעוט, או לחילופין משתלט על הליכוד, ועוזר להקים ממשלת אחדות? אז הנה, שניהם בכפר אחים אתמול, בבית הכנסת. כן? אז הנה, לחיצות ידיים. אגב, אני לא בטוח שזה מותר על פי הנחיות משרד הבריאות. אני להפך, אני בטוח שזה לא מותר. אבל הנה בכל זאת, בית הכנסת בכפר אחים, גנץ וישראל כץ, האם שם יחל המסע ומתן, או החל המסע ומתן לאחדות? תראו, אני מבין שהרבה מאוד אנשים אומרים שיש כאן חוסר אחריות של גנץ ונתניהו בזה שהם כאילו לא שמים עלינו הציבור ולא מדברים על אחדות עכשיו. אבל יש לזה זמן, אין מה לעשות. זאת אומרת, אי אפשר לצפות מאנשים שנלחמו עד עכשיו פתאום להתפרק מעקרונותיהם. הדבר הזה יכול להגיע ב-21 הימים האחרונים, נגיד, כשהמשימה תוטל על הכנסת לבחור או להקים ממשלה. אז מבאס, נכון, שאף אחד לא דואג לנו ואף אחד לא מקים כאן ממשלה רחבה, יציבה, אולי פריטטית ורוטציונית, אבל ככה זה, ככה זה. עדיין באווירת פורים, איילת שקד, מימינה, מקרא מגילה, חברת, או, זה יששכר זלמנוביץ' שידידנו. כן, אז היא עושה ציוץ מחדש עם הערה. מקרא מגילה, חברת הכנסת איילת שקד, בקריאת מגילה בישיבת מעלה אליהו, יחד עם חברת הכנסת של המפלגה שירלי פינטו, למי שלא מזהה. טוב, הכנו לכם עוד משהו של פורים. אתם מכירים אותו בעיקר כיושב ראש ועדת הכספים, אבל הנה איש חב"ד, בכאילו. הנה. סורויס פורס ומודאי, אשר שומעו את דבר מלכון, לכל סור ימי ורדאי בזויוי, בקוצף. ובו היום עם הסט או עם הארנו. סורויס פורס ומודאי, אשר שומעו את דבר מלכון, לכל סור ימי ורדאי בזויוי, בקוצף. ובו היום עם הסט או עם הארנו. חסיד ברסלב, חסיד ברסלב, סליחה, חסיד ברסלב כמובן, משה גפני. הרב משה גפני, חסיד ברסלב, קורא במגילה, הוא שולט בשליטה רמה. טוב, לא לציטוט. קח לזמן.
כן, כמו שאתם רואים, אז זה היה קצת מוזיקה סמלית. טוב, הדבר הראשון, מהו הדבר הראשון, איבון? בנימין נתניהו. ראש הממשלה בנימין נתניהו ישב אתמול באותו סט וצילם שני סרטונים. האחד על התפשטות הקורונה, אבל האחד שנכנס ברבק בכחול לבן. בני גנץ שולח את השליחים שלו לבלד כדי להקים ממשלת מיעוט שתלויה בתומכי הטרור, ממשלה מסוכנת לישראל. זה בניגוד גמור לניצחון הגדול שלנו, בניגוד מוחלט להבטחות שבני גנץ, בוגי יעלון ואיווט ליברמן נתנו לבוחרים 24 שעות לפני פתיחת הקלפיות. גבי אשכנזי, צביקה האוזר, יועז הנדל, איך אתם נותנים לחרפה כזאת לקרות? אתם רואים את החיוך שלו? זה ביידיש אומרים ארלכט, הוא צוחק כשהוא עושה ככה. כן, ככה זה עובד. טוב, איימן עודה, מוקרנים קטעים שלו בישיבות של הפתח, או פתח, כפי שצריך לומר, וזה לא בדיוק חובי ציון מה שהולך שם. אז יש כאלה שנהנים להקרין את זה בלופ, כי זה כאילו מראה על היעדר לגיטימציה מכחול לבן לעשות איתו ביזנס. אז הנה, תראו. עליכם ולאחוות, כמה קאל אל-כביר אל-כביר, ירונה בעידה ונראה קריבה. المؤتمر الثامن لفتح سيكون وسنكون معكم في القدس الشرقية عاصمة للدولة الفلسطينية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته כן, זה לא נראה מעורר תיאבון יתר על המידה הדבר הזה, אבל עדיין 15 חברי כנסת זה משהו שצריך לעבוד איתו. ואתם יודעים שבליכוד עובדים עם חברי הכנסת של המשותפת. גם אם לא להקמת ממשלה, אבל לגנוב סוסים זה כנראה דבר שמותר. טוב, אז בליכוד לא פרקו את צוות הקמפיין, כפי שיניר שלנו פרסם, והם מוצאים סרטונים כאילו הבחירות הרביעיות כבר כאן. שיקרו לכם. שימים אותנו שאנחנו מתכוונים להרכיב ממשלה או לסמוך על הרשימה המשותפת. מספיק עם השקרים. מספיק עם השקרים. אבל מה האופציות? יעלון תומך בהקמת ממשלת מיעוט בתמיכת המשותפת. בוגי. תתבייש, ממשלה עם המשותפת, אסון לישראל. אוקיי, בואו נדבר על משהו אחר שמדיר שינה מעיני רבים, וזוהי הקורונה. אחד המוקדים הגדולים בעולם הוא כמובן הנעשה באיטליה, שנכנסה להסגר של כל המדינה, 60 מיליון. שלום לשגרירנו באיטליה, דרור עידר. פורים שמח. פורים שמח. כיף לראות אותך, בונג'ורנו. אז באמת, תן לנו קצת דיווח מהשטח, מה קורה אצלכם? טוב, אז אתמול הודיע ראש הממשלה, ג'וסף קונטה, על הפיכתה של כל איטליה לאזור אחד אדום. משמעות הדברים היא שזה לא סגר מלא, אתה לא יכול לסגור 60 מיליון איש, זה לא עוצר, אבל תנועות הכרחיות בלבד, כמובן ביטול כל הכנסים, אפילו בית הכנסת שאני רציתי היום ללכת, בית הכנסת הגדול ברומא, ללכת לקריאת מגילה הבוקר, לא ייפתח או כנראה לא יש שם עניין. אתמול הייתי שם ואפשר לעקוב אחרי הדיווחים שלי מעמוד הפייסבוק שלי, אז הבאתי תמונות שם של בית הכנסת שבדרך כלל בפורים הוא הומה, וגדוש בהמון, אולי, לא יודע, מאות רבות, אולי אלפים של אנשים, היו בו עשרות בודדות במרחקים של מטר אחד מהשני. לא נעים. שאר המדינה במצב דומה. זה היה, עד לא מזמן זה היה באזור הצפון, ועכשיו זה הגיע כבר למרכז ולדרום. אחת הסיבות למצב החירום הזה היא שרגע לפני שהודיעו על אזור אדום בצפון, בלומברדיה, לומברדיה זה אחד המחוזות של איטליה, שבירתו היא מילאנו הגדולה. רגע לפני שהודיעו על אזור אדום, המונים, סטודנטים או אנשים שבעצם הבית שלהם נמצא במרכז או בדרום, עלו על רכבות לדרום, למרכז, מה שאומר ש
הקצב ההדבקה שעד עכשיו הוא אדיר, אני יודע מה, 1,500, 1,700 ביום, כנראה יגדל. כן, זה בהחלט נראה עניין. אני מניח שתרצה לשמור על דיפלומטיות מול עמיתך האיטלקים, אבל אתה כן יכול לומר לנו אם יש להם איזושהי הסקת מסקנות, לפי שעה, מה לא עבד עד היום ואיך הם מתכוונים להתגבר? תראה, קודם כל, גם באופן לא דיפלומטי, אני אומר לך שאני מלא הערכה. אין כאן בהלה או פאניקה בלעז. ואני, אנשים יחסית מתבודדים עם המצב בגבורה. הם לא ממושמעים כמו במזרח, מזרח הרחוק. שאומרים להם הוראה וכולם מקבלים אותה, אבל אנחנו מכירים את זה גם מישראל, החברה האיטלקית דומה לחברה הישראלית. ולכן הממשלה עצמה מתמודדת יפה מאוד, הייתי גם עד לשיחה בין, שתי שיחות, בין ראשי הממשלות, ראש הממשלה שלנו וראש הממשלה קונטה, ראש הממשלה של איטליה, שיחות מאוד מעניינות עם החלפת מידע, ובסך הכל הם מתמודדים עם הכלים שהם יכולים. אחת התגובות היא באמת להכריז על איזשהו מעין סגר כזה, שאולי יוכל לעצור את ההתפשטות המסיבית של המגפה. יש פרופיל מסוים, יש דרך לאפיין את המתים מהמחלה, מבוגרים במיוחד, חולים במיוחד? כן, אני אומר, אתמול אני ביקשתי מהצוות שלי שוב לעשות את הממוצע, שבוע שעבר, אני יכול להגיד לך, שבוע שעבר ביום שישי, ממוצע הגיל של המתים היה 80, ועם המון מחלות. כן. השאר מתמודד עם זה, השאר מתמודד עם זה. זה נורא, זה גם ככה, הכל פה יחסית משותק, מבחינת הרחובות יחסית ריקים, הכלכלה בכלל עצרה את מהלכה. בתי החולים מלאים ו... חלקם בצפון גם כמעט קורסים, כי קראתי באיזה מקום שאמבולנס שהיה מגיע תוך 8 דקות, היום סביר שהוא יגיע תוך שעה. וואו. כן. וואו. תגיד, אז, כן, זה, לא, אני מניח אז... בגלל עומס פניות אתה אומר את זה. מה? האמבולנס מגיע תוך שעה בגלל עומס, או בגלל מה? כן, כן. אני אומר רק ש... כשישראל נקטה בצעדים החמורים לפני שבוע וחצי, היה, גם לי היה קצת קשה הדבר הזה, כי עמיתי פה, במשרד החוץ, וגם במשרד ראש הממשלה האיטלקי, מאוד כעסו. גם בשגרירות איטליה בישראל, מאוד כעסו, מאוד זעמו, מרגישו מופלים, אמרו, למה אנחנו אשמים שאנחנו כל כך שקופים, ובכל זאת, היום הם מבינים את זה. זה היה צריך, אולי גם, גם פה, לו נקטו באמצעים האלה עוד יותר בתחילה, אבל אנחנו כולנו חכמים לאחר מעשה, זו מגפה שלא כתובה באיזשהו מקום, אנחנו, האנושות כולה לומדת תוך כדי תנועה את המבנה של הווירוס, את אופן ההבקה שלו, צריך להיזהר מהמון המון שמועות ולהיות. יש לנו פה לא רק, ההתמודדות היא לא רק במישור של יחסי איטליה-ישראל, יש כאן גם קהילה יהודית גדולה, שאנחנו, איך לומר, אנחנו גם מחויבים לה במובן מסוים, לביטחונה. המטוטלת ההיסטורית השתנתה בעשרות השנים האחרונות, כך שיהודי העולם תלויים היום בישראל. אפילו פסיכולוגית, שהוא יודע, היהודי, ברגע נתון יכול לעלות למטוס ולהגיע לישראל, פתאום הדבר הזה סגור בפניו, זה גורם לאיזושהי מצוקה פסיכולוגית אצל חלק מהם, ואני פרסמתי איגרת לכל יהודי איטליה, קיבלתי עליה המון המון תגובות, שאיגרת כזאת של נחמה, שזה רק זמני, ואנחנו לא עזבנו אותם, ואנחנו עדיין מחויבים להם, לביטחונם, לשלומם,
ואני פה, ואני לא עוזב את איטליה, ואני אהיה איתם. אז זה עוד חזית, וחזית נוספת זו השגרירות עצמה, שגרירות גדולה, עם המון המון משפחות של שליחים ישראלים. חלקם קצת תוהה, מה לעשות, לעזוב, לבוא לישראל, להיכנס לבידוד, כן? אנחנו כנראה נתחיל לעבוד בשגרירות במתכונת יותר מצומצמת, כך שרוב האנשים יעבדו מהבית. כבר מהיום אנחנו נעשה את זה. וחלק אולי, כמה, בינתיים זה כמה, כי הרוב רוצים להישאר פה, אולי כמה משפחות עוד תספקנה להשיג את המטוס האחרון, מטוס האחרון במה שהוא ישיר לישראל. ישיר לישראל. כן, כן. לסיום, ואם אפשר בקצרה, אתה מעריך שהאיטלקים ערוכים להתמודדות עם המשבר הכלכלי? קטונתי. אם אני מעריך, זה לא פשוט. הכלכלה של איטליה גם תלויה באיחוד האירופי. היא תלויה בהמון בתיירות. התיירות אמורה בשנה הזאת, לפי הערכות, לרדת ב-22 מיליון מפקדים. אנחנו יודעים שבוע שעבר אני עסקתי במשבר בנמלים, כי עובדי הנמלים שלנו לא רצו לפרוק אוניות שהגיעו מרוונה, ואז ביררנו והם אמרו, תשמע, אין לנו בעיה עם הצחורה, אבל אנחנו לא רוצים לבוא במגע עם הצוות. הצוות הוא לא איטלקי, אבל הם היו בנמלים איטלקיים, ואנחנו לא רוצים שהם ירדו לחוף כמו שבדרך כלל. ובאמת סיכמנו שבזמן שהאוניות תמשכנה להגיע לישראל, כי אנחנו זקוקים להספקה, הצוות של האונייה יפשר בחדרים, והצוות הישראלי יפשוט על האונייה ויפרוק אותה. כן. אנחנו עוד לא יכולים להעריך מה יהיו תוצאות, אבל אין ספק שמדובר במכה, שהיא לא רק מכה של איטליה, היא מכה עולמית לכלכלה, ולכן האיחוד האירופי כולו ייתן את דעתו, כמובן נותן את דעתו לכך, בואו לא נשכח שאיטליה היא ראשונה, אבל לצערנו העמוק, איטליה היא לא האחרונה במצב הזה. אני מאוד מודה לך. כן. אנחנו צריכים להתמודד, אבל אנחנו אופטימיים, אנחנו אופטימיים, ואני מציע גם מי ששומע אותנו, שיתקשר, יש לו חברים, גם בשגרירות, חברים, גם בקהילה היהודית, באיזשהו מקום באיטליה, תרימו טלפון, תגידו לו חג שמח, זה מאוד מאוד חשוב לאנשים, להרים להם את המורל, אנחנו פה, וביחד אנחנו גם... דוקטור דרור אידר, שגריר ישראל באיטליה, תודה לך על השיחה הארוכה והמשכילה הזאת, תודה. תודה. בונג'ורנו, פורים שמח. טוב, 8:30, זה אומר שבוקר טוב כנסת, אז כותרות ואנחנו שם.